היי, צהריים טובים. ברוכים השבים לפודקאסט אימון מהסרטים. שמי מיכל דן ואני מאמנת אישית, זוגית ועסקית, ואני מזמינה אתכם לפרק השני של הפודקאסט שלי. הסיבה שבחרתי לעשות את הפודקאסט אימון מהסרטים הייתה בעצם במטרה לאפשר לכם להבין איך אימון או הכלים האימוניים באים לידי ביטוי בסרטים או בסדרות הוליוודיות. הרבה מאוד פעמים כאשר אנשים מגיעים לקליניקה או לחדר האימונים, הם חווים איזשהו קושי להבין או לקלוט כלי אימוני. וכאשר נותנים להם הדגמה או מראים להם קטע מסרט או מסדרה, הרבה יותר קל להם להבין או להפנים את אותו כלי או את אותה טכניקה אימונית. כאשר אדם רואה או צופה בסרט או סדרה, או בחלק מסרט או סדרה, ואותו כלי מועבר אליו בצורה ויזואלית, זה הרבה יותר עקיף ויותר רך, וזה לא כל כך ישיר כמו שמעבירים בעצם תהליך אימוני בצורה מאוד ישירה, ולפעמים לא פשוטה עבור המתאמן. אז היום בעצם אנחנו הולכים לדבר על הסרט רייס, או בעברית המרוץ, והסרט הזה בעצם מדבר על האצן ג'סי אוונס. ג'סי אוונס היה אצן או אתלט אמריקאי שחור. הוא נולד בשנות ה-10 של המאה הקודמת, בתקופה שבה הייתה גזענות מאוד חמורה בארצות הברית, נגד השחורים ונגד מיעוטים בכלל. והיה לו כישרון מאוד מאוד גדול, בעצם כמעט מתחילת חייו, לאתלטיקה. ג'סי, באותו אצן, התחיל להשתתף בתחרויות עוד באותו נער, והתגלה ככישרון מאוד גדול בתקופת התיכון. הסרט בעצם מספר על שלבים יותר מאוחרים של החיים של ג'סי, כאשר הוא מאותר על ידי אוניברסיטה בארצות הברית, בעצם אחת המכללות בארצות הברית, וכידוע לכם בתוך המסגרת של המכללות בארצות הברית יש אפשרות לקבל מלגת ספורט לאתלטים או לספורטאים מאוד מאוד מוכשרים. וזה משהו מאוד תרבותי אצל העם האמריקאי. ג'סי מקבל איזושהי מלגת, הוא לא בדיוק מקבל, הוא מאותר והוא מגיע לאחת האוניברסיטאות בדרום ארצות הברית, ובעצם המטרה היא להכין אותו לקראת התחרות באולימפיאדת ברלין ב-1936, במטרה להתחרות ולהגיע לכמה שיותר מדליות. והסרט עוסק בעצם בתהליך או במסע של ג'סי מהרגע שבו הוא בעצם מאותר על ידי המאמן שלו ועד להצלחה הגדולה שלו באולימפיאדת ברלין. לאורך כל הסרט אנחנו יכולים לראות הרבה מאוד אלמנטים אימוניים, איך הדמות עוברת מכשולים וקשיים ומחסומים, איך היא מתגברת עליהם, איך היא מתמודדת מול פחדים, מול שיחות, מול רעשי רקע. ואנחנו היום נצלול לתוך הדמות, לתוך הסרט, ואתם תוכלו לחוות את הטכניקות האימוניות דרך אותה חוויה של הדמות. ג'סי אוונס נולד ב-1910 בדרום ארצות הברית, באלבמה, בתקופה שבה היו חוקי גזע מאוד נוקשים מול אוכלוסיית השחורים, מול אוכלוסיית המיעוט של השחורים בארצות הברית. חוקי ג'ים קרו, שהיו חוקים מאוד נוקשים נגד האוכלוסייה השחורה, בעצם מנעו מהאוכלוסייה השחורה להשתלב בחיים הרגילים של אזרחי ארצות הברית. הם היו צריכים לשבת מאחורה באוטובוס, נאסר עליהם ללמוד בבתי ספר משולבים עם אזרחים לבנים, הם היו צריכים לוותר על השכלה גבוהה כדי שלא אפשרו להם, ובתקופה של ג'סי זה רק התחיל בעצם
להשתפר, ואפשרו ממש למעט מאוד סטודנטים להירשם ללימודי קולג', לימודי אוניברסיטה. ג'סי מגיע ממשפחה מאוד ענייה, אבא שלו מובטל, אמא שלו היא אישה קשת יום, משפחה מרובת ילדים. על פניו נתונים מאוד לא פשוטים להתחיל מהם את החיים שלו. ג'סי מגיל מאוד מאוד צעיר עוזר בעבודה לפרנסת המשפחה, והוא בעצם, הוא והאחים שלו מחזיקים את המשפחה מעל המים ומונעים מהם קריסה מוחלטת. במהלך שנות התיכון שלו מתגלה הכישרון האתלטי שלו. המאמן שלו רואה בו פוטנציאל ריצה וקפיצה למרחק, קפיצה לרוחק, והוא מתחיל לאמן אותו. ומכיוון שעבור שחורים בארצות הברית היה מאוד קשה להתמיד בלימודים, זאת הייתה הזדמנות של ג'סי בכל זאת להצליח. הוא הבין שזה הכרטיס שלו ליציאה מהעוני ומהמצב שאליו המשפחה שלו נקלעה. אותו מאמן לוקח את ג'סי תחת חסותו ומכשיר אותו בתחומים של אתלטיקה קלה. כאשר ג'סי גדל הוא מאותר על ידי אוניברסיטה בדרום ארצות הברית, והמאמן שלו דוחף אותו לנסות להתקבל. הרקע של ג'סי, שהוא רקע של אדם שגדל בתוך חברת מיעוט שבה לא ניתנו לו הזדמנויות, מאפשר לו להתחשל, להיות אדם חזק יותר, להיות אדם נחוש יותר בדרך שלו, ומכיוון שהוא יודע איך להתמודד עם השפלה ועם מחסומים, אז הוא בעצם מלמד את עצמו לא לוותר ולהיות מאוד חזק נפשית ורגשית. ג'סי הוא אדם שכבר מתחילת הסרט אנחנו רואים שעיצבו גם את הדמות, אבל כך גם מספרים עליו, שהוא בעצם לא היה אדם קורבני. למרות הנסיבות חיים שלו, למרות העוני הרב שבו הוא גדל, למרות שאבא שלו היה מובטל, למרות שהיה קשה מאוד בשנות החיים הראשונות שלו, למרות שהוא עובר לא מעט קשיים גם במהלך הלימודים בקולג', למרות שהוא חווה גזענות, אנחנו רואים שהוא לא מרחם על עצמו. אנחנו רואים שהדמות הזאת, שהאדם הזה יודע לקחת את הקשיים ולמנף אותם להצלחה, יודע לקחת אותם למקום שבו הוא אומר לעצמו שזה דווקא הדרייב שלו החזק ביותר להצליח ולהוכיח לעצמו ולכולם שאין באמת מסכנות, שזה לא באמת משהו שיכול לעצור אותו, שהוא לא מסכן למרות המצב או החיים המאוד לא פשוטים שלתוכם הוא גדל. ורואים שלאורך כל הסרט הדמות הזאת נלחמת במקומות שבהם היא עלולה או עשויה ליפול לתוך מקום קורבני. כלומר רואים אופי מאוד חזק, מאוד נחוש, מאוד שיודע לאן הוא רוצה להגיע, איך הוא הולך להשיג את זה, והוא ממעט מאוד בעיסוק בשאלות עמוקות של למה זה קורה לי ולמה דווקא אני. יש לג'סי לאורך כל הסרט הרבה מאוד מכשולים, אנחנו רואים אותם לכל אורך העלילה. אחד המכשולים כמובן זה הצבע שלו. הוא נכנס ללימודים והוא בין הסטודנטים היחידים בקולג' שבו הוא לומד שהוא שחור. הוא כמובן מגיע מרקע כלכלי מאוד קשה. אנחנו רואים באחד הקטעים של הסרט, וזה משהו שעדיין לא שיתפתי, שג'סי הוא אבא לילדה, לתינוקת, לפעוטה בת 2. הוא אמנם לא נשוי כיוון שהוא והחברה שלו הביאו אותה מחוץ לנישואים. אבל אנחנו רואים
שיש לו את המגבלה של לפרנס את המשפחה שלו כשהוא מאוד מאוד צעיר, אפילו לא בן 20, ומכיוון שהוא גם צריך לעבוד ולפרנס את בת הזוג שלו, את החברה שלו ואת הילדה, והוא גם צריך להתאמן, אנחנו רואים קושי מאוד רב לשלב בין שני העולמות, כיוון שאימון במסגרת לימודי אוניברסיטה הוא תהליך מאוד מאוד אינטנסיבי שדורש התחייבות של הרבה מאוד שעות כל יום, ומהצד השני הוא צריך לממן את התינוקת שלו ואת החברה שלו ולהמשיך לקחת עליהם אחריות. דבר נוסף שאנחנו יודעים זה שמכיוון שהוא שחור, אז הוא מקבל פחות הטבות. בסרט אנחנו רואים די בהתחלה שג'סי נכנס לחדר מלתחות של הספורטאים, והוא נמצא שם עם חבר שלו שהוא גם כן שחור, והם רוצים ללכת להתקלח, ובדיוק יוצאת קבוצת הפוטבול מהמלתחות, ואוסרת עליו ועל החבר שלו להתקלח. ואומרת להם שרק אחרי שהם יסיימו להתקלח, הם יוכלו, מכיוון שהם שחורים והם סוג ב', אז בעצם אנחנו קודם הלבנים ואתם אחר כך, אם נרצה ואם ניתן לכם. כלומר, אנחנו גם רואים את המקום הזה של הצורך שלו להוריד את הראש, או החוסר ברירה שלו להוריד את הראש מול נסיבות החיים שבהם הוא גדל, שהשחורים הם אוכלוסייה סוג ב'. אנחנו רואים סיטואציות במהלך הסרט שבהם שחורים גרים במבנים נפרדים מלבנים, הם לא יכולים לקבל את אותם תנאים וזכויות כמו לבנים, שמסתכלים עליהם אחרת. אנחנו רואים במהלך הסרט יש סוג מסוים, יש סצנה מסוימת שאנחנו רואים שג'סי מגיע לאולימפיאדת ברלין, וכל האתלטים משויכים לחדרים, והוא שואל שם בתמימות, איפה השחורים אמורים לישון? ואז אומרים לו איפה שאתם רוצים. ואז הוא מסתכל בפליאה והוא לא מאמין שדווקא בגרמניה הנאצית הוא יכול לישון בחדר איפה שהוא רוצה, יחד עם האתלטים הלבנים, כשבמדינה שלו עצמה הוא חייב לישון בחדר נפרד. ובעצם אנחנו רואים פה איזושהי סוג של אפליה מאוד מאוד קשה נגד הגזע שלו ונגד הרקע שלו. אחד הדברים שאנחנו יכולים באמת לראות, וכבר דיברתי עליהם, זה גם המבנה האישיותי שלו, שג'סי הוא לא דמות קורבנית, הוא לא אדם שמרחם על עצמו, הוא אדם שמכיוון שהוא גדל בתנאי חיים מאוד לא פשוטים, הוא למד לא לרחם על עצמו, הוא למד לפתור את הקושי ואת הבעיות שלו, ולקחת עליהם אחריות מגיל מאוד צעיר. למרות שאנחנו רואים בסרט שיש איזשהו רגע שבו הוא מתנער מהאחריות שלו, כאשר הוא מגיע לאיזושהי מסיבה לאחר אחד הניצחונות שלו, הוא מכיר שם זמרת, והוא בתקופה הזאת מתחיל לצאת איתה ובוגד בחברה שלו, ונוטש את האחריות שלו מול הבת שלו. אבל בעצם מלבד אותה סצנה שמספרים לנו עליה, וייתכן שהיו כמובן בחיים שלו עוד מצבים כאלה ואחרים שבהם הוא התנער מאחריות, לרוב הוא לוקח אחריות ולרוב הוא כן מוצא פתרונות לכל הקשיים האובייקטיביים. אז למשל אנחנו רואים במהלך הסרט, ואנחנו יכולים לראות את זה גם תודות למאמן שלו, שהוא בעצם מכין אותו בצורה מאוד מאוד טובה לקראת האולימפיאדה, שאחד הדברים שהוא עובר זה הרבה מאוד השפלה ובריונות מקבוצת הפוטבול המקומית של הקולג'. אנחנו רואים באחת הסצנות שכל האתלטים השחורים יושבים שוב בחדר המלתחות, ומגיע המאמן של קבוצת הפוטבול עם הקבוצה שלו,
הוא נכנס לתוך האימון של המאמן של ג'סי, שהוא גם מאמן לבן. והוא מפריע לו למאמן להגיד כל מיני דברים לקבוצת אתלטים שלו. ובזמן שהוא מפריע, מאמן פוטבול, המאמן של ג'סי מרים את הקול וצועק מעל הקול של אותו מאמן קבוצת פוטבול שמנסה לגרש אותם. ואז הוא אומר להם בצורה מאוד מאוד חכמה ופיקחית ומבריקה, הוא אומר להם, אתם צריכים להתרגל לרעשי רקע האלה. אתם צריכים לדעת שגם פה, גם בתחרויות בארצות הברית וגם בתחרות באולימפיאדת ברלין, יצעקו לכם בוז ויפריעו לכם. ואתם צריכים לדעת ללמוד לחסום את הרעשים. ואתם צריכים להיות מעבר למקומות הנמוכים שלכם. אתם צריכים לשחרר את השיחות הפנימיות שלכם ולהיות בתוך העולם שלכם, מרוכזים במטרה שלכם. ואם תהיו מרוכזים במטרה שלכם, שום דבר לא יפריע לכם. כי אתם תדעו שאתם במקום הנכון. ורואים בתוך הסצנה המסוימת הזאת, איך המאמן שלו מלמד אותו להתגבר על אחד המכשולים המאוד קשים של החיים שלו, שזה המכשול של איך הוא ייראה ומה יגידו עליו בגלל הצבע שלו, ומה יחשבו עליו. והוא לומד דרך אותו אירוע לחסום את הרעשים מבחוץ. זאת אחת הסצנות החזקות ביותר שמראות לנו כמה הדמות הזאת מגייסת כוחות נפש פנימיים על מנת להתגבר על הקשיים האובייקטיביים של הגזע, של הרקע, של התקופה שבה הוא חי וכו'. הקול הפנימי הוא כלי אימוני שאנחנו עובדים עליו בתוך הקליניקה, שמדבר על איזשהו סוג של שיח פנימי או פרשנות פנימית, שלוקחת את המציאות החיצונית ומפרשת אותה בצורה מאוד הרגלית ומקובעת למול ניסיון העבר, החינוך והתרבות שלתוכה אנחנו גדלים. במהלך הסרט אנחנו רואים את הקול הפנימי במספר סצנות. אנחנו גם רואים את זה בסצנה המסוימת שתיארתי לפני דקה, שבה המאמן מדריך את ג'סי והחברים שלו האתלטים לחסום את הרעשים מבחוץ, כיוון שתמיד יצעקו להם בוז ותמיד יגידו להם שהם לא שווים, והם צריכים ללמוד לחסום את הקול הפנימי הזה שהם לא שווים או לא טובים, והם צריכים להתרכז במטרה שלשמה הם באו ולהיות בתוך איזשהו עולם פנימי מנוטרל מרעשים ולהיות מאוד מאוד מפוקסים במטרה שלהם. אנחנו רואים את זה בעוד איזושהי סצנה שג'סי נמצא באחד התחרויות שלו. הוא שומע רעשים, הוא שומע את הצעקות של הקהל, את הבוז, ולמרות שהוא שומע את השריקות של הקהל, הוא בעצם מתרכז במסלול, הוא מתרכז בנקודת פתיחה שלו, והוא מאוד בזון שלו, הוא מאוד קשוב לתחרות, הוא מאוד קשוב למטרה שלו, הוא חוסם את הרעשים מבחוץ, והוא מתרכז בעצם במה שלשמו הוא הגיע לתחרות. אנחנו רואים את זה גם באחד המקצים שלו באולימפיאדת ברלין, ששוב, מכיוון שהוא שחור בתחרות שבה יש בעיקר לבנים, והקהל הוא נאצי, אנחנו רואים שג'סי חוסם או מנסה לחסום את הרעשים, הוא גם מצליח בכך, הוא נזכר בדברים של המאמן שלו, ובעצם אנחנו רואים את המתודולוגיה או את הטכניקה של האצן, של האתלט, לתרגל את הטכניקה שהמאמן שלו הדריך אותו, שבעצם יש תמיד רעשים מבחוץ, תמיד יהיו קולות רקע, תמיד אנשים יגידו לך שאתה לא מספיק טוב, תמיד אנשים תהיה להם ביקורת, ואתה צריך לחשוב מה אתה רוצה ולאן אתה רוצה להגיע ולהתמקד במטרה שלך, וזה בעצם עשוי
להחליש את הקולות, את הרעשים. אחד הדברים שאנחנו מלמדים בתוך הקליניקה זה שבאמת יהיה תמיד ביקורת, ותמיד יהיו דעות ושיפוטים של אנשים, וכאשר אתה קשוב לעצמך ולרצונות שלך, וההקשבה הפנימית שלך היא מאוד משמעותית וחזקה, אתה לומד להדוף ולהחליש את הרעשים, ולהתמקד במה שחשוב לך. ובסרט אנחנו רואים את זה בצורה מאוד מאוד ברורה ובולטת. ויפה לראות איך הדמות שמה בצורה ויזואלית בעצם מחלישה את הרעשים מבחוץ ומתרכזת במה שעומד בפניה. פחד הוא עוד, או חופש מפחד הוא עוד טכניקה אימונית שאנחנו מלמדים או מדריכים בתוך הקליניקה האימונית. אנחנו רואים בסרט סצנה מאוד מעניינת. לאורך כל הדרך של ג'סי הוא עובר גזענות מאוד לא פשוטה מצד הקולגות הלבנים שלו בתחום הספורט ובכלל. ובאיזשהו שלב, קצת לפני אולימפיאדת ברלין, מגיעה משלחת מטעם אחד העמותות או הארגונים של השחורים בארצות הברית, ומבקשת מג'סי לשקול לא לנסוע לאולימפיאדת ברלין ולהתחרות, כיוון שזה כמו יביע מסר מאוד חד, שאם אתם תמשיכו להיות גזענים כלפינו ומחרימים כלפינו בארצות הברית, אנחנו לא נייצג אתכם באולימפיאדה ולא נופיע באולימפיאדה. ג'סי שוקל את זה. בשלב הזה הוא כבר נשוי, הוא כבר התחתן עם החברה שלו, הוא עבר לגור איתה, והוא שוקל את זה. הוא חושב על זה ברצינות, והוא גם הולך להודיע למאמן שלו שכנראה יש סיכוי טוב שהוא לא ייסע לאולימפיאדה. המאמן שלו מאוד מתרגז, והם רבים, ואז רואים את ג'סי באיזושהי סצנה בדירה שלו עם אשתו. והוא מדבר על הלבטים שלו, אם לנסוע או לא לנסוע לאולימפיאדת ברלין, והוא מדבר על זה שיש לו תפקיד בתור שחור, להעביר מסר, בתור שחור מצליח בתחום הספורט, להעביר מסר נגד החרמת וגזענות שחורים בארצות הברית, והוא חושב להשתמש בכוח שלו ולהעביר את המסר הזה בכך שהוא לא ייסע לאולימפיאדת ברלין. והוא מדבר עם אשתו והוא מתייעץ איתה, ותוך כדי עולה בשיחה הסיבה האמיתית ללמה ג'סי חושש, הוא בעצם מתלבט האם לנסוע או לא לנסוע, והוא משתף אותה שבעצם הסיבה האמיתית שהוא חושש לא לנסוע זה כי אולי הוא לא יצליח, ואולי הוא ייחשל, ואולי הוא לא באמת יעשה את מה שמצופה ממנו. ואנחנו רואים איך הדמות שמופעל עליה לחץ מאוד מאוד גדול, גם מצד המאמן וגם מטעם הקולג' ובכלל מטעם הארגונים שמייצגים את השחורים וכולי. אנחנו רואים איך הדמות שעוברת פה הרבה מאוד לחצים צריכה להתמודד או חייבת להתמודד עם הפחדים שלה. עם הפחדים שלה שהיא לא תהיה מספיק טובה, שהיא לא תצליח, שתיחשל. והאישה שלו אומרת לו משהו מאוד יפה ופשוט. היא אומרת לו, ג'סי, לא הגעת לעולם הזה בשביל לחשוב, הגעת לעולם הזה בשביל לרוץ. אז תתרכז במה שנועדת לעשות, שזה לרוץ. והוא יושב וחושב, ובעצם מה שהיא עשתה עבורו, אשתו באותו רגע, היא בעצם אמרה לו, תשחרר את התוצאה, אל תתעסק במה אומרים ובמה חושבים ובמה יקרה ובמה יהיה. תתרכז במה שאתה נועדת לעשות. תתרכז בייעוד שלך, תתרכז במה שאתה טוב בו. תהיה בכאן ועכשיו ותחשוב על עצמך ועל הרצון שלך ותחשוב על הרגע ולא על מה יקרה אם תיחשל או תצליח. ועם הדבר הזה תלך להתחרות. וזה מה שמשכנע אותו בעצם לעשות את ההחלטה כן לנסוע לאולימפיאדת ברלין.
דבר נוסף שאנחנו יכולים לראות במהלך הסרט, שהוא אלמנט אימוני מאוד בולט, זה שינוי נקודת המבט מנקודת מבט מסוימת לנקודת מבט אחרת, שהוא אלמנט אימוני מאוד מאוד חזק. בקליניקה אנחנו חווים אותו בצורה מאוד מאוד משמעותית. כאשר מאומן או מטופל נכנס לתהליך אימוני, אנחנו רואים שיש לו אמונות מאוד מאוד מגבילות, חוסמות ועוצרות, ובמהלך התהליך שלו הוא עובר איזשהו שינוי שמשחרר אותו מאותן אמונות מגבילות, והוא יוצר אמונות חדשות על עצמו שמחלישות ומאזנות את אותן אמונות מגבילות שקיימות אצלו. בסרט אנחנו רואים את זה במספר סצנות. אנחנו רואים את ג'סי כאשר הוא עובר משלב של אתלט, שההגדרה שלו היא אתלט שחור, לאתלט מאוד מאוד מצליח. יש שלב בסרט שג'סי מנצח תחרות אחרי תחרות אחרי תחרות, ומגלה את היכולות שלו, מגלה את המסוגלות שלו. אנשים מתחילים להתחנף אליו, אנשים מתחילים לרצות בחברתו, אנשים מתחילים לרצות להיות בקרבתו, הוא מתחיל להיות מאוד מוערך ובמרכז תשומת הלב. הוא לאט לאט מטפח ביטחון וערך עצמי. בשלב הראשון זה ערך עצמי וביטחון מזויף, ובשלבים מאוחרים יותר, בעיקר בתחרות באולימפיאדה של ברלין, אנחנו רואים אותו שהוא נמצא באיזשהו מקום מאוד בטוח בעצמו. הוא אפילו מרגיע את המאמן שלו שהכל בסדר, שהוא יודע מה שהוא עושה, שהוא מבין את התפקיד שלו ושהוא מסוגל לעמוד במה שהוא נדרש. אנחנו רואים את זה באלמנטים נוספים, כאשר הוא אומר לא לארגון, לעמותה של השחורים שמבקש ממנו לנסוע לאולימפיאדת ברלין, והוא מחליט להגיד להם לא, הוא מחליט בכל זאת ללכת עם האמת שלו וכן לנסוע לאולימפיאדה. וג'סי, לפני שהוא הבין את הכוח שלו ואת המסוגלות שלו, כנראה היה מרצה את הארגון של השחורים ומוותר על ההשתתפות שלו. וכאשר הוא עומד מול הגורמים שעשויים למנוע ממנו לנסוע לאולימפיאדה, הוא בעצם מפגין את האמונה שלו בעצמו ואת החוזק שלו. אחד הדברים הנוספים שאנחנו יכולים לראות בתוך הסרט, או אם אפשר להשוות את זה לתהליך האימוני, זה התפקיד של המאמן. התפקיד של המאמן, כמו שיש כמובן תפקיד למתאמן, הוא בעצם לעזור למתאמן לעשות את השינוי בנקודת המבט. בתהליך אימון אנחנו רואים את זה בצורה מאוד ברורה, כאשר המתאמן יושב מול המאמן, והמאמן בעצם לוקח כל מיני אלמנטים שהם מופיעים כהתנגדות או מחסום או מגבלה מנטלית, קוגניטיבית של המתאמן, עוזר לו להבין את היכולות ואת הכוחות שלו ולהשתחרר מהם. אחת הסצנות הבולטות של הסרט זה באמת כאשר לג'סי יש לבטים מאוד קשים האם לנסוע או לא לנסוע לאולימפיאדת ברלין. המאמן שלו לוקח אותו לשיחה ומספר לו את הסיפור שלו. הסיפור של המאמן של ג'סי הוא סיפור מאוד טרגי. המאמן של ג'סי היה אתלט מאוד מאוד מבטיח. הוא היה בין המועמדים הבולטים לזכייה במדליות באולימפיאדה הקודמת לאולימפיאדה של ג'סי. ובעצם הוא כושל באפשרות לנסוע לאולימפיאדה, כיוון שהוא עובר תאונת מטוס. קצת מעט מאוד לפני האולימפיאדה, המאמן של ג'סי, שהוא באותו זמן אתלט, עולה לטיסה במטוס שהוא בעצם סוג של תחביב שלו, ומתרסק עם המטוס, ומאבד את היכולת שלו לנסוע ולייצג את ארצות הברית באולימפיאדה. המאמן משתף את ג'סי בסיפור שלו, ואומר לג'סי, תקשיב, יש לך הזדמנות גם לא לוותר לעצמך, גם להוכיח לעולם שבסופו של דבר אין הבדל בינך
לבן אדם לבן. יש לך הזדמנות להוכיח לכל הסביבה שלך וגם לעצמך ששום דבר לא יעצור אותך חוץ מעצמך. שהמעצור היחידי שלך זה אתה. כמו שאני הייתי המעצור היחידי שלי להגיע לאולימפיאדה שלי. אם אתה תלמד להקשיב לעצמך ואתה תלמד לסמוך על הכוח שלך, על היכולות שלך, אם אתה תלמד להקשיב לעצמך ולאמת הפנימית שלך, אז בסופו של דבר אתה תדע לנצח את כל החששות והפחדים שלך, ואתה תפסיק למצוא תירוצים למה לא לעשות את מה שנועדת לעשות. וג'סי מקשיב, לוקח לו זמן, הוא מאבד את מה שהמאמן שלו אומר, מאבד בעין כמובן, קולט ומפנים, וביחד עם השיחה עם אשתו, הוא עושה את ההחלטה להגיע לאולימפיאדת ברלין. אנחנו קופצים קדימה בפודקאסט לאירוע המרכזי שמתואר בסרט, וזה בעצם האירוע של ההשתתפות של ג'סי באולימפיאדת ברלין. אנחנו רואים בשלב הראשון שג'סי מגיע והוא שואל את השאלה איפה אני אמור לישון, האם אני אמור לישון עם האתלטים הלבנים, כיוון שבארצות הברית המגורים מופרדים, ולמרבה הפתעתו הוא מגלה שהוא יכול לישון באותו מתחם של האתלטים הלבנים. הוא עובר איזושהי התמודדות מאוד לא פשוטה כאשר הוא נכנס לאצטדיון לראות את האצטדיון ואת הגודל של האצטדיון, והוא מאוד נבהל מהגודל והכמות של הקהל, וזה מכניס בו פחדים וחרדות, ורואים את הדמות שהיא עומדת משותקת בפתח של האצטדיון. אנחנו רואים במהלך האולימפיאדה מצבים שבהם היושב ראש של המשלחת האמריקאית רוצה לקחת אותו ללחוץ את היד של אדולף היטלר אחרי שהוא זכה באחת המדליות, ואדולף היטלר מסרב ללחוץ את היד שלו ועוזב את האצטדיון. אנחנו רואים סצנות שבהם הראש של המשלחת מסרב לתת לג'סי ולחברים שלו להתאמן בדרך הרגילה שלהם, וג'סי נלחם על כך שהוא יוכל להתאמן בדרך הרגילה שלו, וגם מכריח את ראש המשלחת לתת למאמן שלו להיכנס למתחם האימונים. הוא נלחם על הזכויות שלו והוא מאיים על ראש המשלחת שאם המאמן שלו לא ייכנס למתחם האימונים הוא לא יתחרה. כלומר, אנחנו רואים פה הרבה מאוד אלמנטים של התגברות על פחד, של גילוי הכוחות הפנימיים, של היכולת של ג'סי להתעלות מעל עצמו, של היכולת של ג'סי להחליש את הרעשים ולפעול בפוקוס, בהקשבה לעצמו, בחדות לגבי המטרה שלו. אנחנו רואים גם סיטואציות מאוד לא פשוטות שבהם יש סוג של אפליה של האתלטים השחורים והיהודים מול האתלטים האחרים. אנחנו רואים שיש אתלט גרמני שעוזר לו בתחרות ומנסה לעזור לו להתחרות מולו בצורה הגונה ושווה. ובכל הסצנות המסוימות האלה אנחנו רואים אלמנטים אימוניים שחוזרים על עצמם שוב ושוב בקליניקה. אנחנו רואים את זה בצורה הרבה יותר מנכיחה את הכלים ומאפשרת לנו לקלוט אותם בצורה יותר קלה ויותר פשוטה. לסיכום, אני רוצה בעצם לזכור בפניכם את כל מה שלקחנו מהסרט. אחד, שלכולנו יש מגבלות אובייקטיביות. חלקנו יש לנו מגבלות פיזיות, חלקנו יש לנו מגבלות של צבע, של גזע, של מין.
חלקנו יש לנו מגבלות רגשיות ונפשיות של פחדים, של חוסר אמונה בעצמנו, של חוסר ביטחון וחוסר ערך. אנחנו יכולים לראות באמצעות המסע של הדמות, שהיא גם סיפור אמיתי במהלך הסרט, את ההתגברות על המחסומים והמעצורים האובייקטיביים שאנחנו כבני אדם עוברים. הדמות של ג'סי, שהמגבלות שלהן גם אובייקטיביות מאוד מאוד חדות, כי באמת בשנות ה-10 המוקדמות של ארצות הברית, להיות שחור היה דבר מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד לא מאפשר ולא פותח דלתות. ועל אף ולמרות המגבלות המאוד אובייקטיביות האלה, המאוד אמיתיות האלה, המאוד עובדתיות האלה, אנחנו רואים שגם כאשר יש מצבים שאדם חושב שבלתי אפשרי להתגבר עליהם, יש תמיד פתח, יש תמיד אפשרות. ג'סי זוכה באולימפיאדה הזאת ב4 מדליות זהב. הספורטאי השחור, או בכלל, הספורטאי האמריקאי הראשון שזוכה ב4 מדליות זהב באולימפיאדה אחת. השיא של ג'סי לא נשבר שנים ארוכות ורבות אחר כך. ג'סי שובר שם שיאי עולם ושיאים אולימפיים. ג'סי מתמודד שם עם גזענות קשה מאוד. ג'סי מתמודד עם פחדים ולחצים בלתי מתוארים ובלתי נתפסים. והוא עובר את כל הסאגה הזאת ועדיין קם חזק יותר ומנצח ומוכיח דרך הרבה מאוד דרכים פיזיות לעולם ולעצמו שבן אדם יכול לנצח הכל באמצעות כוח האמונה שלו בעצמו, באמצעות המוטיבציה שלו, באמצעות היכולת שלו להתרכז במה שחשוב לו, להקשיב לעצמו, פחות להקשיב לרעשים. הוא יכול להתגבר על הפחדים שלו באמצעות היכולת שלו לשחרר את התוצאה ומה יקרה, להתרכז בהווה שלו, בכאן ועכשיו, לעשות את המיטב שהוא יכול ובעצם לקדם את מה שהוא רוצה מבלי להתעסק בסביבה שלו או ביכולות האובייקטיביות שלו מבחוץ. אנחנו רואים שכאשר אדם מסוים מוכיח לעולם שהוא מסוגל ויכול, הוא גם מקבל פידבק. הוא מקבל פידבק, משוב מהסביבה שלו, הסביבה שלו מתחילה להעריך אותו, הסביבה שלו מתחילה לתת לו יותר כוחות ויכולות, ולמרות שהסרט נגמר בסצנה מאוד לא נעימה, שבה ג'סי ואשתו מוזמנים למסיבת הוקרה באיזשהו מלון מאוד יוקרתי בארצות הברית, ואומרים לג'סי שהוא חייב להיכנס מהדלת של המשרתים כיוון שהוא שחור, והסצנה הזאת היא פוגמת לנו באופטימיות של הסרט. אנחנו עדיין רואים בסוף הסרט איזשהו סוג של שינוי תפיסתי. אנחנו רואים את ג'סי ואשתו נכנסים מכניסת המשרתים, מכניסת העובדים, ובדרך למעלית, לפני שהם נכנסים לאולם שבו הוא אמור לקבל את הפרס, אנחנו רואים שילד לבן שעובד במטבח מבקש מג'סי חתימה. וזה לאט לאט מראה לנו את השינוי התפיסתי. כי אם ילד לבן מבקש מאתלט שחור חתימה, זה אומר בעצם שמתחיל איזשהו שינוי תודעתי גם בעיניים של הסביבה. ואנחנו יכולים לשאוב מזה המון השראה, ששינוי תפיסתי הוא תהליך איטי, סיזיפי ומייגע, אבל אם יש לנו את הסבלנות, את המוטיבציה ואת היכולת להאמין בעצמנו ואנחנו עוברים תהליך, אנחנו יכולים לקחת את המסע הזה למקום של צמיחה והתפתחות ולשנות את נקודת המבט שלנו גם על עצמנו
וגם על הסביבה שלנו, והסביבה שלנו יכולה לשנות נקודת המבט שלה כלפינו. ובזה אני מסיימת את הפרק השני. אני רוצה להודות לכם על ההאזנה שלכם. אני רוצה להודות לכם שאתם שותפים איתי למסע. ואני מציעה לכם, אם עדיין לא צפיתם בסרט רייס, לרוץ ולצפות. סרט מרגש, מעורר השראה ומאוד עוצמתי. שיהיה לכולנו יום נעים.